יש, יש, יש. כל מילה זהב. אוקיי, יאללה. טוב, אז מה שעושים היום, עושים מה שנקרא תחום הגדרה ומשמעותו. כל בחינה יהיה לכם את זה, מבחינת בגרות בלי זה. יהיה לכם בפרק של החקירות, גם בלוגים, גם בחזקות, גם בשורשים, גם במנות, לא משנה, 4 או 5, יש את זה. וצריכים לעשות את זה ולהבין מה זה אומר. אז היום אנחנו הולכים לעשות רק את זה, כן? לא נעשה חקירה מלאה מן הסתם. למרות שככה טיפ קטן, אני כאן אוכל לתת לכם כבר היום איך אני עושה חקירה מלאה בלי לדעת בכלל לעשות חקירה. רק עם המחשבון. טוב, אז בואו ניקח, איך, תראו איך עושים את זה. רגע, סיכום קטן ואנחנו נתחיל. סיכום קטן. יש במתמטיקה, ראינו כבר את זה. מבחינתנו יהיו שלושה, זה כמו ארבעה, אבל שלושה תחומי הגדרה. בואו נכתוב אותם. כשיש מכנה, למשל כמו 2, ניתן בדוגמה מספרית, זה נקרא מכנה, אז המכנה שונה מ-0. זאת אומרת ש-x בדוגמה הזאת שונה מ-1. זה תחום הגדרה ראשון במתמטיקה. מכנה, אני כותב, מכנה שונה מ-0. זה אתם יודעים. התחום הגדרה, מה? בסדר? תחום הגדרה השני זה שורש. לדוגמה, שורש של x מינוס 1. בתוך השורש, הרבה תלמידים מתבלבלים וכותבים עם השורש, לא עם השורש, רק מה שבתוך השורש, רק ה-x מינוס 1 חייב להיות... לא מדויק. לא. גדול או שווה. אני יכול לעשות גם שורש ל-0. זאת אומרת ש-x מינוס 1 צריך להיות גדול או שווה ל-0, זה כמו לכתוב ש-x גדול שווה 1. במילי בעברית אני כותב לכם, מה שבתוך השורש גדול או שווה לאפס. מה שבתוך השורש, לא השורש, מה שבפנים. והיצור האחרון שיהיה לכם, לוג. עכשיו ללוג יש יותר תחומי הגדרה, אתם לא תתעסקו כנראה עם בסיס, אתם תתעסקו רק עם בפנים, אז בואו רגע נכתוב שנייה לוג, ניתן דוגמה מספרית, לוג 2 של x מינוס 1. בעיקרון בלוגים יש כמה תחומי הגדרה, כלומר גם ה-x מינוס 1 צריך להיות חיובי, גם ה-2 הזה צריך להיות חיובי, וגם שונה מ-1. ראינו את זה קצת בזה, איפה ראינו את זה? בתרגילים של הלוגים. אבל אנחנו לא נקבל בסיס X'ים וכאלה, אנחנו נקבל רק את דברים כאלה מהמשפחות האלה. זאת אומרת שמבחינתנו, מה שבתוך הלוג, כלומר X מינוס 1, חייב להיות רק גדול, בלי שווה. במילים אחרות, X גדול מ-1. אני כותב לכם, מה שבתוך הלוג תמיד גדול, נכתוב בעברית, גדול מ-0. כעיקרון, אבל אם הבסיס של הלוג... בוא נכתוב רגע בסוגריים על הבסיס, למרות שעוד פעם, אני לא ראיתי שתקבלו כאלה. לא, אם הוא שלילי, אז... שלילי לא תקבלו. אבל אני אומר, כללי. הוא לא יכול להיות שלילי. למה לא? כי הגדירו את זה ככה, כי אם זה שלילי מבחינת פונקציה, זה עושה המון המון צרות. הפונקציה... תראה, אם יש לך לוג על בסיס מינוס 2, נגיד, של x, זה פונקציה שאתה תקבל מן הסתם, אתה לא תוכל לצייר אותה אף פעם. למה? כי אם למשל זה שווה ל-2, אז זה בסדר. אבל אם זה שווה ל-0.5, אז זה לא בסדר, כי אתה לא יכול לעשות שורש למינוס 2. אבל אם זה שווה ל-3, זה כן בסדר. אבל אם זה שווה ל-4, זה כבר לא בסדר. כי אפשר לעשות שורש רביעי למינוס 2. כלומר, יש פה המון המון צרות עם הפונקציה הזאת. בגלל שיש פה המון צרות, הגדירו, הדבר הזה תמיד חיובי, ואנחנו לא מתעסקים עם הצרות האלה. אז לא עושים את זה. תיאורטית אתה צודק שיכול להיות... מתמטית אפשר לייצר פה משהו. אוקיי, אז אבל בואו נכתוב את זה כן בסוגריים. בעיקרון, בלוג, אם יש לכם לוג על בסיס A של B, אז התחום ההגדרה האמיתי זה B גדול מ-0. זה מה שאתם תתעסקו איתו. אבל יש עוד שני תחומי הגדרה קטנים, זה ש-A גדול מ-0 ו-A שונה מ-1. אתם, אני לא ראיתי שמתעסקים עם הדברים האלה בבגרויות. אז זה בסוגריים קטנים, תדעו שזה קיים.
אבל מבחינתנו רק זה מה שיעניין אותנו. למה היא צריכה לשלם לאחד? כי אז זה גם פונקציה לא מעניינת, כי אחד בחזקת כל דבר בעולם זה אחד, זה משהו כזה... לא מתעסקים עם זה בקיצור. רגע, אתה מסתיר. רגע, אני מבולבר או אתה מהכרמל, לא? נכון. אה, יופי. אני לא יכול להגיע מחר. יופי, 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 מעולה, מעולה, מעולה. נכון. כל הכבוד לך. זה המטרה, זה בדיוק כמו... יופי, כל יופי. אז מה אמרתם? משתמשים רק רק בשלישייה שכתבתי שם בצד ימין, זה מה שיהיה לכם. לא יודע אם יהיה איזשהו כוכבית משהו, זה שתדעו שגם זה בעיקרון התחום הגדרה, גם זה צריך להיות חיובי וגם זה בלי קשר, הוא גם שונה מאחד. אבל לא כל כך תראו את זה. אתם תראו את כל השלישייה הזאת. עכשיו, כל השלישייה הזאת זה אוטומטית במערכת וגם. מה הכוונה? אם יהיה לכם תרגיל שיש בו גם שורש וגם מכנה, אז אתם תגידו גם שונה מאפס וגם מה שבפנים גדול שווה. ואם יהיה לכם תרגיל שיש בו גם לוג וגם מכנה או גם לוג וגם שורש, אז אתם תגידו גם זה צריך להתקיים וגם זה צריך להתקיים. כלומר, אוטומטית תחום ההגדרה יוצר מערכות וגם. אוקיי, אז אנחנו עכשיו מתחילים. אני יכול למחוק? יש לי שאלה. כן. אפשר להסביר אחרי זה איך... אם יש לך שם תרגיל שווי שוויון או שווי שווי, אחרי זה זה גם במקום. חייבים לתת לך את זה. לא, יש פעמים שזה מתנתח אחד לשתיים, זה משהו. אתה מדברת משהו, זה סתם היה באימוני בית, כן, אני אראה. זה צורות כתיבה כזה. כשכתוב בצורה מסוימת הזה, וגם, זה בין לבין, לא בסדר. זה בדעת? תפסיקה, תשאלי אותם, חשוב לדעת הכל בחמש יחידות, בלי קשר. יאללה, אז התחלנו. אתם תראו, תסתכלו בדפים שלכם, אתם קיבלתם, נעשה את זה על הדפים, השיעורי בית יהיה לחזור גם על זה עוד פעם, כי זה בעצם הבסיס של הבסיס של הכל, חוץ מזה יהיה לכם גם מהספרים. אז אני מתחיל את הראשון, תראו מה קורה שם. יש לכם למעלה סיכום, את הסיכום פחות או יותר שעשיתי עכשיו, ועכשיו מתחיל הראשון. אז תראו איך זה עובד. נותנים לכם פונקציה y שווה 2 חלקי x מינוס 3. מתחת לזה יש משבצת שכתוב עליה תחום הגדרה. מישהו לא יודע מה אני מדבר? אוקיי. אז אתם עושים תחום הגדרה. תחום הגדרה זה ת'ה, אני כותב בקצרה. בתרגיל הזה, אותם הראשונים הם קצרצרים, המכנה פה לא יכול להיות 0, אז אני כותב x מינוס 3 שונה מ-0, זאת אומרת ש-x שונה מ... ככה אני גם כותב בבחינה, אני מבין את התנאי ופותר אותו. ועכשיו המשמעות, מתחת לקוביקה הזאת יש עוד קוביקה כזאת, שיש שם מערכת צירים. וזה מאוד מאוד חשוב להבין מה זה אומר המערכת, מה זה אומר על המערכת צירים. זה אומר שיהיה לי פה גרף, ככה בשתי מילים מה זה גרף, עוד פעם, נעשה את זה הרבה, אבל ככה כרגע בשתי מילים. מה זה y שווה 2 חלקי x מינוס 3? בעיקרון יכולתי לעשות טבלה כזאת xy. להציב x שווה מינוס 100, ה-y היה יוצא לי ככה. x שווה מינוס 99, היה לי y. x שווה מינוס 1, יהיה לי y. x שווה 0, יהיה לי y. x שווה 7, יהיה לי y. x שווה 10, יהיה לי y, וכך הלאה. אני יכול להציב פה אין סוף נקודות. אם אני אציב את כל הנקודות האלה על המערכת צירים פה, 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 לא יודע מה, זה יתחבר לאיזשהו גרף כזה. לא יודע איך הוא נראה כרגע, כי זה לא פרבולה ולא ישר. אנחנו יודעים רק בשלוף לצייר פרבולה וישר. זה לא פרבולה ולא ישר, כי יש שם מכנה מגיל כזה. אבל מה אני יודע על הטבלה הזאת שלי? אילו הייתי שם פה x שווה 3, מה הייתי מקבל? הייתי מקבל כזה error יפה במחשבון. כי אז אני לא יכול לחלק באפס. אז מה זה אומר על הנקודות שלי? יהיה לי פה נקודות, או גרף כזה רציף, ויהיה לי פה נקודות, אבל פה, איפה ש-x שווה 3, לא תהיה לי נקודה, כי אסור לגעת שם. מה זה מבחינתי אומר, וזה מה שאתם עכשיו עושים על הציור שלכם? אתם עושים שם קו, ושמים עליו x'ים. זאת המשמעות של התשובה הזאת. שיהיה לי פה ציור בצד הזה, יהיה לי פה ציור בצד הזה, אבל הציור לא ייגע בקו הזה. כי אם הוא היה נוגע בקו הזה, אז הייתה נקודה ששם ה-x היה 3. מה הקו הזה יכול להיות? רק בהמשך ככה נדבר. יכול להיות שתי וריאציות לקו הזה. יכול להיות שהציור מתקרב לקו הזה ככה למעלה מאוד גבוה, יכול להיות שהוא מתקרב אליו למטה מאוד נמוך,
יכול להיות שהוא מתקרב אליו לאיזושהי נקודה שנקראת נקודת חור. מתקרב, מתקרב, אבל לא נוגע בה. ממש כל הזמן שואף אליה. כל מיני וריאציות כאלה יכולות להיות, וזה מן הסתם נעשה. היום אני גם אגיד משהו על זה, אתם תראו במחשבון איך עושים את זה, אבל הציור לא נוגע בישר הזה. אז זאת המשמעות של התשובה. יש? יש. יש. אני אגיד לך בבגוק ציירים ציורים? תראי. כרגע זה עוד פעם, זה אימון. אבל בסופו של דבר יגידו לך צייר את הציור, ובציור הגרף שתציירי לא ייגע במקום הזה. הלאה, אנחנו בתרגיל השני. y שווה 2 חלקי x בריבוע ועוד 4. אותו סיפור. יש לי x, אז אמרנו תחום הגדרה, x בריבוע ועוד 4 שונה מ-0. עכשיו יש אנשים שמסתכלים מגבוה ורואים את התשובה, ויש אנשים שמנסים לעשות את זה טכנית. זה בסדר, זה בסדר, כדאי להתחיל להסתכל מגבוה. מגבוה זה אומר רגע, אני רואה פה משהו, יש לי פה משהו חיובי, יש לי פה 4. חיובי ועוד 4, לעולם לא ייתן 0, נכון? איך משהו חיובי ועוד תוסיפו לו עוד 4, איך הוא יהיה 0? אז התשובה לזה זה אין פתרון, או אף x. אם מי שהיה מנסה לפתור את זה, מה היה קורה לו? היה מעביר אגף, מנסה להוציא שורש, ומה היה רואה שהוא מקבל? שאי אפשר. זאת אומרת שאין פתרון לדבר הזה. מה זה אומר שאין פתרון לדבר הזה? גם בואו נתרגם את זה. זה אומר שלא קיים, בואו נכתוב את זה, לא קיים X שמאפס את המכנה. אז אם אין שום X שגורם לדבר הזה להיות 0, אז מה זה אומר על תחום ההגדרה שלי? אין תחום ההגדרה. זה לא עברית. כל X. כל X. כל X בסדר לתרגיל הזה. בתרגיל הזה, זה לא היה כל X, כי זה היה כל X חוץ משלוש. פה כל X בסדר. אז תחום ההגדרה שלכם זה כל X. היי. מה קורה? אוקיי, והמשמעות מבחינת גרף? אתם לא נוגעים בגרף. זהו, זה המשמעות. שאת אומרת שהציור שיהיה לי פה, רציף לחלוטין, אין לי שום ישר או משהו שאסור לגעת בו. אז זה נשאר ככה. אז זהו. הלאה. נקסט. y שווה 2 חלקי x בריבוע מינוס 4. בואו נעשה. אז תחום הגדרה. כרגע זה עוד לא אי-שוויונים, אנחנו רק בשונה, לא בגדול קטן. x בריבוע מינוס 4 שונה מ-0. אוקיי, בואו נפתור את זה. אז אם אני מעביר אגף, זה x בריבוע שונה מ-4, אז x שונה מ... פלוס מינוס 2, כשמוצאים שורש זה פלוס מינוס. אז מה אומר לי תחום ההגדרה פה? בואו נצייר גם את זה על הציר. יהיה לי פה ציור, אבל הציור שלי... קחי דף. קחי אחד נקי יותר. אז מה זה אומר מבחינת הציור? זה אומר שיהיה לי ציור, אבל איפה הציור הזה לא יכול לגעת? הוא לא יכול לגעת פה בקו שהוא נמצא במינוס 2, עליו יהיה x'ים, אז את זה אתם מוסיפים לציור שלכם, והוא לא יכול לגעת בקו שה-x שלו הוא 2. מה זה אומר לי מבחינת הציור? פה יהיה ציור שיתקרב לקו הזה, אני לא יודע איך הוא יתקרב, הוא יתקרב ככה, הוא יתקרב ככה, הוא יתקרב לאיזה נקודת חור שאסור לגעת בה, אחרי זה הוא יעבור את הקו הזה, לא ייגע בו, ויצא מלמעלה, הוא יצא מלמטה, הוא יצא מאיזה חורש כזה, משהו שהוא שואף אליו, יגיע לפה, אותו סיפור, למטה, למעלה, יתקרב אליו, ומפה עוד פעם, יצא מאיפה שהוא קרוב אליו, ויברח ממנו. זה המשמעות של, התשובה הזאת. הלאה. אז שוב, לצייר לכם את זה בדפים. הלאה, נקסט. y שווה הדבר הזה. אוקיי, אז תחום הגדרה, x בריבוע מינוס 5x ועוד 6 שונה מ-0. אז x שונה מ, שמישהו יעשה? 3.2. אותו רעיון כמו פה. אז בואו נצייר את זה. אז בציור שלכם למטה, תעשו שני קווים ב-2 וב-3, ותעשו עליהם x'ים כאלה. אסור לגעת בהם. אז יהיה לי ציור פה, פה
ופה, שלושה אזורים של ציור, בלי שהוא חותך את שני הישרים האלה. אוקיי, זה היה העמוד הראשון. יאללה, נכנסים עכשיו לאי שוויונים קצת. מתחגשים? אני יכול... מה? די. סתם, לא. רציני? לא, אני אקח את המחשבון? שכחתי אותו פה, אני אשכח את יחד. זה בעיה. סתם, כן, אם צריך, זה יעלה לך. חסכת את הפיצה. יאללה. הפונקציה הבאה, תהפכו דף, זה דו צדדי, אוקיי? אז יש לכם y שווה שורש x. תחום הגדרה. מה תחום הגדרה פה? x. גדול שווה. מה ש... עוד פעם, מה שבתוך השורש, לא עם השורש, רק בתוך השורש, רק ה-x גדול שווה 0. אוקיי, והמשמעות. המשמעות היא קצת יותר חזקה פה. מה זה אומר x גדול שווה 0? זה כבר אומר אזור, זה כבר לא אומר קו שאסור לגעת בו, אסור לי לגעת באזור מסוים. כל המינוס. כל האזור השלילי אסור לי לגעת בו. כל זה... למה זה? עוד פעם, x גדול או שווה. ה-x שלי צריך להיות, אתה רוצה בעברית אני אכתוב, צריך להיות חיובי, גדול או שווה. אז מה אסור לו להיות? קטן. אז אני לא נכנס לאזור הזה, אתה גם פה ויזואלית אתה רואה את זה. אם תציף מינוס 3, תקבל אירו, נכון? שורש של מינוס 3 זה אירו. השאלה היא, אם מותר לגעת בקו האפס עצמו? כן, כי זה שווה. אז אני לא עושה עליו איקסים. אז זאת אומרת שתחום ההגדרה שלי, זה בעצם משאיר לי רק את האזור הימני, כולל הקו הזה, מותר לגעת בו. דרך אגב, סתם רק בשביל לראות, אם אני אציף פה x שווה 0, מה y יצא לי? קל לראות. זאת אומרת שהגרף שלי מתחיל מהנקודה הזאת ורץ ימינה. לפה, לפה, זה כבר לא משנה לי כרגע. אבל הגרף מתחיל מפה ואף. אז זה המשמעות של התרגיל, פה לא יהיה ציור. זה כבר אזור. הלאה, נקסט. y שווה שורש של x פחות 3. אז תחום הגדרה, x פחות 3, גדול או שווה לאפס. גדול או שווה, לא לשכוח את השווה. זה אי שוויון לינארי, למדנו לפתור אותו, זה סתם להעביר אגפים. אוקיי, יש לי. מה זה אומר x גדול שווה 3? בואו נסתכל על המשמעות של זה עכשיו. אז אתם עוד פעם מקבלים אזור. האזור המותר לי זה מ-3 כולל 3 ימינה. נגיד זה 3, בואו נעשה פה כזה קו. האזור המותר לי זה מ-3 כולל 3 ימינה. אז איפה אסור לי? כל זה אני מקווקו. לא יהיה פה ציור. אז הציור שלי יתחיל מהקו הזה, ימינה. מאוד חשוב להבין את המשמעויות האלה. כי יהיה לכם, זה 100% יהיה, אין פה אולי. זה יהיה, ובטוח גם יהיה ברמת הציור. הלאה. y שווה שורש של 3 פחות x. תחום הגדרה. אז אותו רעיון. 3 פחות x גדול שווה 0. בואו נפתור את זה, אני מעביר נגיד את ה-3. מינוס x גדול שווה מינוס 3. מה עושים, זוכרים? מחלקים במינוס 1 הסימן מתהפך. x קטן שווה 3. זה אתם רושמים בקוביקה שם, כן? ובציור עכשיו. אז בציור שלכם, שיש לכם כבר הכל מוכן, תעשו עוד פעם קו על ה-3, אבל מה אומרים לכם בתרגיל הזה עכשיו? שהאזור המותר זה מ-3 כולל 3 ומטה. אז מה אסור? זה אסור. אז הציור שלכם יהיה רק באזור הזה, פלוס ייגע בקו הזה, אבל לא יחרוג ימינה. עוד אחד. אני? אוקיי, אנחנו נכנסים לאי שוויונים ריבועיים. y שווה שורש, x בריבוע ועוד 4. תחום הגדרה. אז מה שבתוך השורש, גדול שווה 0.
אפשר לפתור את זה בשתי דרכים, נגיד את שתיהן. דרך א' זה הדרך הקונבנציונלית, מה שלמדנו שיעור קודם. איך אני פותר אי שוויון ריבועי? אי שוויון ריבועי ייגמר בציור של פרבולה. אז אני משווה לאפס כדי לראות איפה הפרבולה הזאת חותכת את ציר ה-X. אם אני אנסה לפתור את זה, כבר ראינו את זה גם קודם, מה אני אקבל? שאין פתרון. זה שאין פתרון זה לא אומר שאין ציור של פרבולה. לא מדבר על בלי קשר למערכת צירים, אני מדבר רק עוד בתוך הקוביקה של התחום הגדרה. איך הפרבולה הזאת תראה לי? היא מחייכת והיא לא חותכת את ציר ה-X, אז היא מרחפת. ושאלו אותי מתי הפרבולה הזאת גדולה או שווה, במילים אחרות, מעל או נוגעת. אז מתי היא מעל או נוגעת? כל X. זה תחום ההגדרה. אז זה דרך אחת לפתור את הדבר הזה. לעשות בדיוק מה שעשינו, לצייר את הפרבולה, להשוות לאפס, למצוא חיתוכים עצירים שפה אין, ולצייר. דרך שנייה זה הסתכלות קצת יותר מגבוה, ולהגיד, רגע, יש לי פה משהו חיובי, ואני מוסיף לו משהו חיובי, אז בא בטוח הוא יהיה חיובי. אם הוא יהיה חיובי, אז ברור לי שהוא תמיד יהיה גדול מאפס. אז התשובה תהיה כל X, במילים, רק צריך לכתוב את זה במילים. חיובי ועוד חיובי, ולכן זה תמיד גדול מאפס. להסביר את זה? במילים, בבחינה. אוקיי? זה הדימוק המתמטי. אתה רוצה מילולי, תעשה מילולי. אז מי שאוהב מתמטי מצייר ככה. מה המשמעות של זה? עכשיו בוא נחזור לגרף שלי. אז מה המשמעות של זה? לא לגעת בגרף, זהו. המשמעות של זה זה שאתם משאירים את זה ככה. הציור יהיה פה רציף. פה ופה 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 וכו'. הלאה. אז אנחנו גמרנו את הדף השני. אוקיי, אז אנחנו עולים רמה, זה ככה עולה ברמות, בסדר? הלאה, אז אנחנו באחריו. y שווה שורש x בריבוע פחות 4. בואו נפתור. אז תחום הגדרה שלנו זה x בריבוע פחות 4 גדול שווה 0. שוב שוויון ריבועי. פותר אותו. זה ייגמר בציור של פרבולה. משווה ל-0. אז כשנשווה ל-0 מה נקבל פה כמובן? פלוס מינוס 2. בוא נצייר את הפרבולה. איך הפרבולה פה תהיה? זה פרבולה מחייכת שחותכת את ציר ה-x במינוס 2 ו-2. הנה, כזאת. אותי מעניין מתי הפרבולה שלי גדולה או שווה, או במילים אחרות, מעל או נוגעת. אז מתי מעל או נוגעת? כש-x גדול או שווה ל-2, או כש-x קטן או שווה למינוס 2. זה התחום הגדרה. מה זה אומר מבחינת הציור? בוא נצייר. יש לי כבר שני אזורים פה. יש לי פה, בוא נעשה קו על השתיים, וקו על המינוס שתיים. מה התחום הגדרה הזה אומר לי? ה-X שלי צריך להיות ימינה, גדול זה ימינה, ימינה מהשתיים כולל הקו הזה, או, איפה עוד יכול להיות? שמאלה מהמינוס שתיים כולל הקו הזה. אז איפה הוא לא יכול להיות? ביניהם. אז זה מה שאתם עושים, אתם מקווקווים את האזור הזה, זה, ככה יראה ציור, יהיה ציור באזור הזה, הלבן הזה פה, כולל יגע בקו, הציור יקפץ לאזור הזה, גם יתחיל מהקו ויזרק ימינה. אז זה המשמעות. עוד אחד. y שווה שורש של 4 מינוס x בריבוע. עושים. אז 4 מינוס x בריבוע גדול שווה 0. בואו נפתור את זה. זה לצייר פרבולה ולראות מתי מעל או נוגעת. אז קודם כל אני אשווה אותה לאפס. כשאני אפתור את זה, מה נקבל איזה תשובות? עוד פעם פלוס מינוס 2. איך תראה הפרבולה הזאת? זה פרבולה בוכה. אותי מעניין מתי הפרבולה הזאת מעל או נוגעת. אז היא מעל או נוגעת כש-X זה הבין לבין הזה. זה תחום ההגדרה. כש-X הוא בין מינוס 2 ל-2.
אוקיי, ציור. אז אתם עושים בדיוק אותו דבר, שמים קו על המינוס 2, שמים קו על ה-2, עם הבדל מהותי מהתרגיל הקודם. פה ה-X שלי צריך להיות בין מינוס 2 ל-2, כולל. אז איפה הוא לא יהיה? הוא לא יהיה משמאל למינוס 2, והוא לא יהיה מימין למינוס 2. אז מה יהיה הציור שלי? הוא בטוח יהיה בין מינוס 2 ל-2, כולל, כולל. טיפ קטן, יאללה, בוא ככה על הדרך, כי זה, אנחנו, זה מה שאנחנו נעשה היום, אתם תראו את זה, את התרגילים פה, לא חסר לנו דוגמאות, אבל בואו טיפ קטן, קחו רגע את המחשבון שלכם, תראו איך אתם מצרים זה גם בבגרות, עוד פעם, המחשבונים שלכם זה ביקורת פגז. נניח אני רוצה בבגרות לצייר את הפונקציה הזאת, ייתנו לכם חקירה, זה אומר, תחום הגדרה, חיתוכים הצירים, נגזרות, כל הקשקושים שנעשה אותם בלאו הכי, זה פעולות ככה, זה לוקח זמן. תראו איך אתם עושים את זה בערך ב-60 שניות, זה פחות או יותר. רק להיות מאומנים על המחשבון. קודם כל שימו את הפונקציה הזאת במחשבון. איך עושים במחשבון? הראיתי לכם לכתוב שורש ולכתוב 4 פחות x בריבוע. אני מזכיר לכם, x כותבים עם אלפא סגור סוגריים. לעשות את זה רגע. זה ככה מאמר מוסגר בלי קשר, כן? ככה קצת תראו איזה מערכת גיבוי יש לכם. להכניס את זה לזיכרון של המחשבון, אתם רואים את הפונקציה שם. עכשיו תראו, אתם יודעים שהציור שלכם הוא בין מינוס 2 ל-2, פה לא יהיה ציור ופה לא יהיה ציור. אז אתם עכשיו לוחצים על הכפתור קלק, אתם עושים בעצם מה שמחשב היה עושה. איך מחשב גרפי מצייר פונקציה? מה הוא עושה? הוא לא באמת יודע לגזור וכאלה דברים. הרי הוא עושה לעצמו טבלת ערכים ומציב x שווה 1, 2, 3, או 1.1, 1.2, 1.2, הוא פשוט מציב ערכים. אז זה מה שאתם יכולים גם לעשות, רק לקבל תחושה איך נראה הגרף. אז תתחילו בקלק מינוס 2. מה קורה כשאתם עושים מינוס 2? אז יוצא 0, הנה זה הנקודה הזאת. קלק מינוס 1. כש-x שווה מינוס 1, לעשות שם קלק. שורש 3. אני רוצה בערך את המספרים. שורש 3 זה בערך פה. הלאה, קלק כש-x שווה 0. 2 זה קצת יותר גבוה. קלק כש-x שווה 1. זה אותו מקום. בואו נעשה עוד קצת מספרים ביניהם. קלק ש-X שווה חצי. זה לא בעיה, כי אתם פשוט לוחצים על הקלק הזה, אז הוא בשנייה אחת נותן לכם. שורש 15. טוב, עדיף לעבוד עם ה-SD. תלחצו על הכפתור SD, שיהיה לכם איזה עשרוני, אז אתם תראו את זה. 1.9 זה כבר פה. קלק שעכשיו נגיד פלוס חצי. אז מינוס חצי חשבתי שעשיתם. זה אותו דבר, כי זה בריבוע. אז זה אותו דבר. הלאה, קלק של 1.5. 1.32. אוקיי, זה פחות מזה, זה היה 1.73, זה 1.32, וקלק של מינוס 1.5. זה יוצא אותו דבר, כי זה בריבוע שם. אז הנה, אני כבר מתחיל לקבל תמונה איך הגרף הזה הולך להיראות. אני כבר מבין, אין סיכוי שזה קווים ישרים, כלומר, אל תעשו שפיצים כאלה, כי קו ישר יכול להיות רק מקרה לינארי. אז כנראה איך הגרף הזה נראה, לפחות התחושה, זה נראה משהו מהמשפחה, אתה מצייר את זה כל כך, משהו מהמשפחה הזאת. אז הנה, ציירתי את הפונקציה הזאת, בלי בכלל ידע במתמטיקה, סתם ידע בללחוץ על הכפתור, אבל את התחום הגדרה אתם חייבים להבין. כי אם מישהו עכשיו ינסה, תעשו קלק 3, מה תקבלו כשתעשו קלק 3? נגיד תחפשו X באזור הזה, תקבלו אירו, כי אתם מחוץ לתחום, זה בדיוק להבין מה זה תחום הגדרה. אז כשאתם עושים את הקלק האלה שלכם, תעשו אותם בתחום. טוב, אז הנה דוגמה איך אני מנצל את המחשבונים האלה. אז היא נגמרת הפונקציה? זהו, זהו ככה, זו התשובה, זה הציור. היא מתחילה פה ומסתיימת פה. אוקיי. מה, אני צריכה בכל פעם להציג נקודות ולצייר את זה? ברור שלא, בבחינה. בבחינה יש לנו טכניקות אחרות, אבל כרגע אני אומר, ביקורת. ביקורת, זה ביקורת פגז לבחינה. טוב, אז ככה קיבלתם עוד ערך מוסף, איך אני מצייר פונקציה בלי ידע בכלל בנגזרות וכאלה. הלאה, ממשיכים. y שווה... אוקיי, פונקציה מאוד מאוד בעייתית, בואו נעבור עליה רגע. בואו נעשה את זה רגע בצורה יבשה, ואז נגיד משהו אחרי זה. כי מישהו, הרבה תלמידים מה היו עושים בתרביל כזה? הרי שורש ובריבוע זה הפכים, היו כאילו מבטלים אותם. בואו רגע נפתור את זה רגע סטנדרטית. סטנדרטית הייתי אומר x בריבוע גדול או שווה ל-0. פונקציה שחוזרת על עצמה בבגרויות, ואנשים מתבלבלים איתה.
אוקיי, תחום הגדרה שלי, רגע, זה תחום הגדרה כמובן, x בריבוע גדול שווה 0. עוד פעם, בוא נפתור אותה. אני הולך לצייר את הפרבולה הזאת, כרגע אני עושה את זה על יבש. x בריבוע שווה 0. אז כשנפתור את זה נקבל x שווה 0. זה אומר לי שהפרבולה שלי מחייכת, ואיפה היא חותכת את ציר ה-x? ב-0. הנה הפרבולה שלי, ככה. ועכשיו אני שואל את השאלה, מתי הציור הזה מעל או נוגע? מעל או נוגע? כל x. אז התשובה היא באמת כל x. שנייה, אני מראה את הכל על זה כי זה פונקציה בעייתית טיפולית. אוקיי, אז זאת אומרת מבחינת הבנה, קודם כל, הציור שלכם, תשאירו אותו ככה. הציור יהיה לכל אורך העסק. עכשיו מבחינת ה... נו. מבחינת הסתכלות יותר מגבוה. קודם כל תסתכלו על זה, יש פה שתי הסתכלויות מגבוה. אם אני מסתכל על זה, מה אני יכול להגיד על x בריבוע? הוא תמיד באמת חיובי, או שהוא 0. כי כש-x שווה 0 זה 0, אז אפשר מגבוה לראות ביטוי בריבוע הוא או 0 או חיובי, ולכן התשובה היא כל x בלי לצייר את הציור, רק לכתוב את זה במילים. שזה גם בסדר, אני פשוט חסיד של האסכולה הזאת. אוקיי, ועכשיו, מי שמסתכל עוד יותר מגבוה, יכול לעשות תקלה מאוד מאוד מסוכנת על התרגיל הזה, אז בואו נסתכל, מה הוא יכול לעשות? זה אנחנו נראה בהמשך, אבל בעיקרון מה הוא יכול לעשות? הוא יגיד שורש ובריבוע זה הפכים, ואז מה הוא יגיד ש-y שווה? x. עכשיו, y שווה x זה לא מדויק, ובואו רק תרגישו את זה, היום זה לא שיעור על זה, אבל רק תרגישו את זה. מה יקרה למשל אם אני אציב פה x שווה 3? מה y יצא לי? 3 בריבוע זה 9, ושורש של 9 זה 3. כש-x שווה 3, y שווה 3, זה נכון. מה יקרה אם אני אציב פה עכשיו x שווה מינוס 3? אם אני אציב פה x שווה מינוס 3, כמה זה מינוס 3 בריבוע? וכמה זה שורש של 9? 3. שורש במתמטיקה זה תמיד חיובי. תבדילו, עוד משהו קטן, אם יש לכם דבר כזה ויש לכם דבר כזה, זה שני דברים שונים. זה תמיד יהיה 3. כי זה, כשהשורש מופיע בתרגיל, הוא תמיד מוגדר להיות חיובי. אם אתם יוזמים את השורש, אז זה יהיה פלוס מינוס 3. אוקיי? תבדילו. אם התרגיל הופיע כשורש, זה שני חיובי. אם אתם יוזמים את השורש, תמיד זה פלוס מינוס. פה השורש הופיע בתרגיל. זאת אומרת שזה לא יהיה פלוס מינוס, זה תמיד יהיה חיובי. במילים אחרות, אם אני מציב פה 3, אז זה 9 שורש, זה 3. ואם אני מציב פה מינוס 3, אז זה שורש גם של 9, זה גם 3. אבל זה לא עובד אותו דבר, תסתכלו. אם אני מציב פה 3, מה הוואי יוצא לי? 3. אבל מה יקרה אם אני אציב פה מינוס 3, מה הוואי יצא לי? מינוס 3. כלומר, זה לא בדיוק אותו דבר. אז החוק אומר היבש, כשמפעילים שורש על בריבוע, בעיקרון שמים ערך מוחלט. זה כאילו המשמעות המתמטית של זה. ואז זה היה עובד לכם. 3 בערך מוחלט זה 3, ומינוס 3 בערך מוחלט זה גם 3. אז כשאתם מבטלים שורש, הרבה פעמים יהיה לכם מצבים כאלה נגיד, x מינוס 1 בריבוע, או שורש לא יודע מה. כל כאלה דברים בריבוע. מה אתם תעשו? אם אתם רוצים לבטל את השורש, פשוט תגידו שהדבר הזה שווה לערך מוחלט של x פחות 1. וזה שווה לערך מוחלט של עוד פעם של מה שכתוב שם. אנחנו נדבר על הערך מוחלט הזה עוד פעם, אז כרגע זה לא... אבל רק להיות מודע שבלי ערך מוחלט זה לא מדויק, אוקיי? כרגע זה לא מטרת השיעור, אבל ככה על הדרך אני זורק לכם משהו. אז הנה, אז הזריקה על הדרך הייתה שמבטלים, מי שמבטל דבר כזה, לשים לב שהוא שם ערך מוחלט. טוב, זה לא משפיע אבל על תחום ההגדרה, זה מה שעשינו. נקסט, הלאה. y שווה שורש x בריבוע מינוס 5x פלוס 6. תחום הגדרה. יאללה, בוא נעשה. x בריבוע מינוס 5x פלוס 6 גדול שווה 0. פרבולה, אני הולך לצייר אותה. מה הסיפור שם? 2 ו-3. פרבולה מחייכת. שאלו מתי היא גדולה או שווה ל-0. מתי מעל או נוגעת. אז זה קורה כש-x גדול שווה 3, באזור הזה. או כש-x קטן שווה 2, שם. בואו נראה איך זה בא לידי ביטוי בגרף. אז אתם עושים שני קווים ב-2 וב-3.
ומה זה אומר על הציור שלי? יהיה לי ציור מ-3 ימינה, יהיה לי ציור מ-2 שמאלה, איפה לא יהיה לי ציור? ביניהם. סיימנו את הדף הזה, הלאה. אפשר לא לעשות, אפשר ללכת הביתה מבחינתי. אמרתי לך, זה עולה ברמות. צריך לראות את הכל. כדי ש... כן, עושים. עושים? בוא נגיד, נראה, עד הרמות הסבירות, אם יהיה פה משהו בסוף בכוכבי, נראה, בוא נראה איך אנחנו מתקדמים. עוד פעם, הרמות האלה, 1,000,000% יהיה לכם. זה כבר, אני בגדול, אני סוגר לכם איזה סעיפון בבגרות, ממש מכל הכיוונים. אוקיי, עלינו ברמה. הסט הבא, y שווה 2 חלקי שורש x. קיפצנו טיפונת, אז בואו נראה מה קורה פה. פה בעיקרון, מה אני אמור לדרוש? שה-x בריבוע, סליחה, שה-x הזה יהיה גדול או שווה. אבל בגלל שהוא במכנה, אל תדרשו שווה, כי הוא לא יכול להיות שווה, הרי אם תחלקו ב-0 זה יהיה עוד פעם אירו. אז התחום הגדרה פה זה רק, ה-x הזה רק גדול. בלי השווה. עוד פעם, בגלל שהוא גם בתחת שורש, אבל הוא גם יושב במכנה. אז זה התחום הגדרה שלכם. אין לי מה לפתור אותו, הוא כבר, הוא מסודר לי. אז רק מבחינת ציור, מה זה אומר? זה אומר שה-X שלי צריך להיות מעל 0, לא כולל 0. אז תראו מה ההבדל בין הציור הזה לקודמים. אני מקווקב את האזור הזה, אבל מה אני עוד עושה? שם X'ים על האפס עצמו. כלומר, הציור שלי יהיה באזור הזה, אבל לא ייגע בדבר הזה. כשזה היה שווה, אז זה גם היה מותר לי לגעת פה. אז זה המשמעות. עוד אחד. y שווה 2 חלקי שורש, 3 פחות x. תחום הגדרה. מה נדרוש פה? לא לפתור רק את הדרישה, את הפתרון ניתן עוד מעט. אז 3 מינוס x מה צריך להיות? רק גדול, בלי שווה, כי הוא גם במכנה. אם הוא יהיה שווה ל-0 כל הביטוי הזה, אז יהיה לי משהו חלקי 0. error. אוקיי, אז בואו נפתור את זה. בעיקרון, יש שתי דרכים לפתור. או להעביר את ה-3 ולחלק, או להעביר פשוט את ה-x. אם אתם מעבירים את ה-x, תקבלו x קטן מ-3. אבל אל תכתבו את זה ככה, רק עוד פעם, זה צורות כתיבה, במתמטיקה כותבים משמאל לימין. אז x קטן מ-3 זה כמו לכתוב x קטן מ-3 ככה. אומרים את ה-x, את השפיץ, שזה קטן מ-3. עדיף כאילו להשאיר את התשובות ככה. מה זה אומר מבחינת ציור? הנה ה-3. x קטן מ-3 זה אומר מ-3 ומטה מותר לי. אז איפה אסור לי? פה אסור לי, ואיפה עוד אסור לי? בשלוש עצמו אסור לגעת גם. אז זה ההבדל בין קטן לקטן שווה. שווה היה מותר לגעת בקו הזה. אוקיי, הלאה. y שווה 2 חלקי שורש, x בריבוע מינוס 5x פלוס 6. יאללה, תנסו לבד, זה ממש על אותו עיקרון. ממש על אותו עיקרון. מי שמפחד, לא רוצה ללכת את הדפים, אז שיעשה בעיפרון או שיחכה לי, זה גם בסדר. זה רק גדול בלי השווה, כי יש המכנה. איך ממשיכים את זה? משווים לאפס כדי לצייר את הפרבולה הזאת. עשיתי, זה 2 ו-3, נכון?
שתיים ושלוש. היא מחייכת. אוקיי? תנסו עוד דקה לעשות לבד. לא, לא, לא. זה לא נכון. תמחקי. אמרתי לך, זה תרגיל קצת טריקי. זה שוויון עם מנה, יש לו טריקים אחרים. מה? הוא עשה כבר את התרגיל הבא. זה תרגיל יותר מתקדם. אתה שכחת איך עושים משוויון עם מנה, מכפילים במחנה בריבוע. אתה לא עושה את זה. אוקיי? אוקיי, אז ביקשו מתי זה גדול מ-0, אז זה גדול מ-0 כש-x גדול מ-3, הפרבולה הזאת מהציר x פה, או פה, x קטן מ-2. אז איך זה יבוא לידי ביטוי פה בציור? הנה 2, הנה 3. הציור שיהיה מ-3 ימינה לא כולל 3, מ-2 למטה לא כולל 2. איפה לא יהיה ציור? ביניהם לא יהיה ציור. ואיפה אסור לגעת? הם עצמם גם אסור לגעת. אוקיי. אוקיי, עכשיו זה כבר עולה ברמה כבר לרמות פיני שאנחנו מדברים. לפני הלוגים בטח, איפה זה? כן. טוב, אלה כבר האי שוויונים האלה הם ברמות פיניש יותר, אז אנחנו גם נתחיל לעשות אותם. y שווה שורש x מינוס 2 חלקי x מינוס 3. טוב, פה כבר יש לנו משחק יותר מתקדם. המשחק שלנו אומר דבר כזה. יש לי פה שורש, אבל יש לי פה מכנה גם. יש לי פה שני... חגיגה גדולה. יש לי פה שני תחומי הגדרה, אז אני כותב לי כזה מערכת וגם, אבל זה וגם כזה עדין, זה לא וגם הכבד שעשיתם בשיעורי בית, כי זה גדול ושוויון, בקיצור בוא נראה. אי שוויון ראשון אומר שמכנה שונה מ-0. זה ברור, ל-x, רואים את זה גם בעיניים, x אסור לו להיות שווה 3. אבל יש פה עוד תחום הגדרה כמובן, ש-x מינוס 2 חלקי x מינוס 3 גדול או... שווה ל-0. אז עוד פעם, יש לי פה שני תחומי הגדרה. מכנה אסור לו להיות 0, זה ברור. וכל מה שבתוך השורש גדול או שווה. בואו נפתור אותם. את הראשון לפתור זה מיידי, זה x שונה מ-3. את השני לפתור, למדנו לפתור את זה. זה לא עושים מכנה משותף כי אסור לי. אני מכפיל, עוד פעם יש כל מיני שיטות, השיטה שאני מראה זה להכפיל במכנה בריבוע, כי כשאני מכפיל במכנה בריבוע, הסימן בוודאות נשמר. אז מה אני אקבל? x מינוס 2, x מינוס 3, גדול שווה ל-0. אז אני הולך לצייר את הציור הזה, כי זה ציור של פרבולה, עוד פעם. בטח כך, כך גם, כך יפיל יותר. אז זה הולך להיות ציור של פרבולה. איך נצייר את הפרבולה? נשווה אותה ל-0, אבל כבר רואים את התשובות בעיניים. זה יתאפס ב-2 וזה יתאפס ב-3. אפילו שהוא תחום הגדרה, אבל עדיין אני ממשיך את הציור עד הסוף. הנה 2, הנה 3. מה אני יכול להגיד על הפרבולה הזאת? היא בטוח תחייך, נכון? היא בטוח תראה ככה. אז מהי התחום ההגדרה שלי? שאלו מתי הפרבולה הזאת גדולה או שווה. היא גדולה או שווה כש-x גדול שווה 3, פה היא גדולה או שווה, ופה עוד היא גדולה או שווה כש-x קטן שווה 2. אז מהי תחום ההגדרה שלי? בואו נסכם את התשובה. זה תחום ההגדרה, אבל חוץ מזה גם יש את זה. אז צריך לבטל את השווה פה. אז תחום ההגדרה שלי יהיה x גדול מ-3, x קטן שווה 2. זה תחום ההגדרה של התרגיל. זה תחום ההגדרה. עוד פעם, זה פתרתי, זה פשוט. ככה פותרים משוויון עם שבר, מכפילים בריבוע, עושים מה שעשינו. צריך להיזכר. וחותכים אותם, זה מערכת וגם. וגם זאת אומרת שגם זה חייב להתקיים וגם זה חייב להתקיים. אבל זה מערכת וגם שלא צריך לעשות עליה חצים, כי זה וגם נורא פשוט. פשוט, מה עושים? רק להעיף את השווה מהשלוש. אוקיי, מה המשמעות הציורית של זה? הנה השתיים, הנה השלוש. x צריך להיות מ-2 שמאלה ומטה, או מ-3 ימינה ומעלה, כלומר הוא לא יהיה ביניהם.
אבל, בשתיים הוא יכול לגעת, בשלוש הוא לא יכול לגעת. אז רק X'ים על זה. כלומר, יהיה לי ציור באזור הזה, בלי שיגע בקו, יהיה לי ציור באזור הזה, וכן ייגע בקו. אוקיי, אז זה כבר מתחיל להיות רמות יותר גבוהות. אז היינו ב... איפה זה? הנה זה. היינו בזה, אנחנו הופכים דף. איפשהו שם? לא. שם, הנה, הלאה. אוקיי, אז אנחנו ב-y שווה שורש x מינוס 2 חלקי 5 מינוס x. בואו נעשה. אז עוד פעם, תחום ההגדרה שלי, יש לי פה שני דברים שאני צריך לשים אליהם לב. 5 מינוס x בטוח שונה מ-0, הרי מכנה לא יכול להיות 0, ומה אמרנו על כל מה שבפנים? x מינוס 2 חלקי 5 מינוס x גדול או שווה ל-0. אלה שני הדברים שאני צריך לטפל בהם. בראשון לטפל זה לא בעיה, זה אומר x שונה מ-5. בשני לטפל, אז עוד פעם, יש את הטריק של לעלות במכנה בריבוע, יש את הטריק של לעשות מהפסים, מי שראה, יש עוד כזה שיטות, אני מכפיל במכנה בריבוע. אז זה 5 מינוס x בריבוע. אז מה נקבל? נקבל x מינוס 2 כפול 5 מינוס x גדול שווה 0. שוב יש לי לפתור אי שוויון, ריבועי, הוא בטוח יסתיים בפרבולה, נורא קל לראות את הפרבולה הזאת. הפרבולה הזאת מתאפסת ב-2 וב-5. אז איך היא תראה הפרבולה הזאת? הנה 2, הנה 5. בוכה או צוחקת אם הייתי פותח סוגריים? בוכה, רואים כי יהיה פה x כפול מינוס x. היא בוכה. הנה היא. ואותי מעניין מתי הפרבולה הזאת מעל או נוגעת. מעל או נוגעת. אז היא מעל או נוגעת כש-x בין לבין 2 ל-5. אז זה רק התעסקתי עם הפרבולה, ועכשיו אני מתעסק על כל התרגיל. אני רוצה שגם זה יתקיים וגם זה יתקיים. אז מה אני רק אעשה? מעיף את השווה מה-5.